שינוי, מה שצריך לקרות יקרה. זה מה שזה, מקום להתבונן, זמן לא להתלונן, זהו רגע מכונן. קוראים לזה גורל, עוד צירוף מקרים, בזה כופרים, בזה מפקפקים. קוראים לזה גורל, עוד צירוף מקרים, אף פעם לא מסתפקים בזה. אבל לזה אפשר להתקרב, אפשר להידמות בזה, אפשר להתחשב. זה לא צריך אותך, זה בך רוצה, זה מצפה ומחכה שתהפוך לזה. אבל לזה אפשר להתקרב, אפשר להידמות בזה, אפשר להתחשב. זה לא צריך אותך, זה בך רוצה, זה מצפה ומחכה שתהפוך לזה. יש כללים ויש חוקים, זה לא צריך שופטים. זה מה שזה, לזה אין הנהגה. הוא המלך שלא צריך מלוכה, ועם הכל זה מה שזה. לא צריך לכעוס, לא צריך לשמוח, רק להמשיך ללעוס את מה שזה, עד שנמצא הטעם לחיות רק בנחת ללא תחושה של זעם. אבל לזה אפשר להתקרב, אפשר להידמות בזה, אפשר להתחשב. זה לא צריך אותך, זה בך רוצה, זה מצפה ומחכה שתהפוך לזה. אבל לזה אפשר להתקרב, אפשר להידמות בזה, אפשר להתחשב. זה לא צריך אותך, זה בך רוצה, זה מצפה ומחכה שתהפוך לזה. אבל לזה אפשר להתקרב, אפשר